ט'. עליתי לארץ לפני 5 שנים עם ההורים באתיופיה, השארנו את האחים שלי. אנחנו מחכים דמוקרט 5 שנים. ישראל היא הבת שלי, האחים שלי צריכים לעבור הביתה. שלום, קוראים לי אמונה, אני בת 16 ולומד בכיתה י'. עליתי לארץ לפני 12 שנה. שלום, קוראים לי אלן ואני לומדת עם אמונה בכיתה. אנחנו מחכות לבואם של יהודי אתיופיה. ישראל היא הבית שלי, האחים שלי צריכים לבוא הביתה. שלום, קוראים לי לידור, אני בן 13 ולומד בכיתה ח'. אבא שלי עלה לארץ לפני 30 שנה. אני מחכה לבואם של יהודי אתיופיה. ישראל היא הבית שלי, האחים שלי צריכים לבוא הביתה. ישראל היא הבית שלי, והאחים שלי ויהודים צריכים לבוא הביתה. האחים שלי והדודים שלי צריכים לחזור הביתה. ישראל היא הבית שלי, והאחים שלי צריכים לחזור הביתה.